אני נכנסת לגוגל. בגוגל נכנסתי לג'ימייל שם משתמש וסיסמה. תשעת הריבועים, אפליקציות, אני הולכת לגוגל טרנסלייט. אוקיי? אז יש לנו את זה בטלפון. אותו דבר בדיוק. אותו דבר בדיוק. עכשיו אני רוצה לדבר ב... עברית. ושהוא יתרגם לי ל... לאנגלית. אני לא רוצה לכתוב, אני יכולה לכתוב לו. בוקר טוב. נכון. אני יכולה לכתוב לו בוקר טוב, הוא יכתוב לי גוד מורנינג, יופי. עכשיו יש לי כאן את הסימן של... המיקרופון. כן. עכשיו אני יכולה ללחוץ עליו. אלן, צביקה, זאת הבת שלי, היא מורה, וכל התלמידות בכיתה התחפשו אליה. חג פורים שמח, מתגעגע, תבוא לבקר. יש? אני דיברתי, ו... אהלן, היי דר צביקה, is my daughter and all of her student in the class, dress up like her. יש לו בעיה ענקית של דקדוק, בטח מעברית. בטח מעברית. אנגלית, צרפתית, ערבית, איטלקית, ספרדית, עובד מצוין. כאן עובד אה. אבל העברית היא הבעיה. גם לנו בעברית יש את הזכר ונקבה. אז עכשיו אני רוצה לשלוח את זה לבעלי שיחיה. במסנג'ר דרך פייסבוק. אני מעתיקה. אני מעתיקה את התרגום. איפה התרגום נמצא? אצלי פותחת פייסבוק. פותחת מסנג'ר. מחפשת את בעלי שאני... רגע, שנייה. מחפשת את בעלי שיחיה שאני מתעללת בו באופן קבוע. ועושה? רגע, עכשיו הוא מקבל הודעה שהוא לא קשורה אליו. כן. לא. תודה, רק ניסיון, ושולחת לו נשיקה. פתרתי לך, איזה כיף שאני פותרת בעיות. פתרת את הנשיקה.